הקרקס של מאמי, הדלתות ננעלות, הגיע הזמן לאחר 2000 שנות, בעברית ובצבע הקרקס של מאמי כחול לבן. הבדיית כלכלי מניף את המדד, מבליט בבגד ים, אינפלציה של גמד, ננסים בכיפות, מרססים בשחור, שלגיה ליברלית שרואים לה את החור. שפוי אחראי ואמין נכנס למיטה עם פרה מהימין, שר ביטחון מיל מחופש לפיל, שואב מהתחת ממשלה וציביל. אופה! שבקי מורשה חנינה ובכלל בתרגילי חיסול על מתנדבים מהקהל. מאשרים ליהדות על פי הטבעת, יזמים וקבלנים וכל היתר קופצים ממגדל של 9 מטר. אוהל הקרקס הגדול